עכשיו אני אעמוד פה על הכתפיים, אני אעשה את הרצועה. רגע, שיתקדם טיפה, נכון טיפה לפני. אתה יכול בקפות להשתמש גם ברצועה השנייה. לא, אבל המדרגה הזאת תהיה בעיה מבחינתו. תתקדמו ביחד. מגיע עד אליו הרצועה שלו. לא מגיע לו? אני טיפה אתקדם. חג, אל תשים רצועה על רצועה. זה הכי מסוכן. שים שקל ביניהם, שקל ביניהם. למה לא שמים רצועה רצועה? טקסטיל בטקסטיל הם נקראים מהמס. שים שקל אבל ביניהם. אסור ברזל ברזל, טקסטיל טקסטיל. מה זה? אסור ברזל ברזל או טקסטיל טקסטיל. צריך להיות שני חומרים שונים. למדתי משהו. זה באמת יכול להיקרא? ראית מה כזה דבר נקרא? אני לא ראיתי, אבל זה התורה, והתורה מבוססת מציאות. שהוא באמת. כן. לנסוע אחורה? לא, חכה רגע, שנייה. לא, חצי 20 סנטימטר אחורה יכול. או, די, די, די. כל מה שנעול נעול. יאללה תרביץ, סע. סע, תומר, סע. בסדר כמוך, הכל בסדר. סע. לא קרה כלום. סע, עוד טיפה.